חכמינו אמרו ש-160 שנה שלטה מלכות יוון על ישראל. התחלה היה אלכסנדר, היה בסדר, אבל אחר כך התחילו לאט לאט להקשות. ויש בגמרא שני מעשים על שני כהנים גדולים. אחד שמעון הצדיק ואחד יוחנן כהן גדול. שהגמרא מספרת שהם היו עובדים במקדש, עוד היה אפשר, לפני שהיוונים הקשו את ידם, עבדו במקדש ושמעו מקודש הקודשים. פעם אחת שמעו שגס קלגס, היה איזה אחד, ארור אחד יווני, שרצה להעמיד צלם בהיכל, הוא גייס צבא גדול, שהוא מת ובטלו גזרותיו. זה שומע שמעון הצדיק. הגמרא אומרת, קיבלו את השעה שהוא שמע, וזה בדיוק היה. והסיפור השני זה על יוחנן כהן גדול, שביום הכיפורים הוא נכנס לקודש הקודשים, והוא שומע בני החשמונאי שהלכו ללחם באנטיוכיה, ניצחו. ואמרו, זה היה חצות יום שישי, יום כיפור, משהו כזה, זמן שקודם כל נכנס לקודש הקודשים. אמר להם, הילדים ניצחו, אל תפחדו. ואחרי איזה זמן חזרו, אמרו, כן, בשעה הזאת ניצחנו. משהו כיוון את השעה. וזה פלא גדול להבין שמה המעסיק את הקדוש ברוך הוא? מה מעסיק את השכינה הקדושה בקודש הקודשים? מה מעסיק את הכהן הגדול? עם ישראל. עם ישראל מעסיק אותם. מה קורה עם אלה שמסרו נפשם למען קדושת עם ישראל, למען החירות של עם ישראל, למען המלכות של עם ישראל? זה מה שמעניין שם. זה מה שמעסיק את הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שנזכה באמת שגם אנחנו, אינו קודש הקודשים, אינו כהן גדול, ונשמע דברים טובים מהקדוש ברוך הוא, בשורות טובות במקום הקדוש הזה. אמן.